אני נמצא במקום שנקרא בסידן מרכז האופניים, שאני נתתי להם ביקורת לקוח סמוי, ציון 10/10. הם שדרגו לי את האופניים שלי על ידי הסבל והמקום אחסון לקניות וגם לצפצפה. למה לא שומעים אותה? איפה הצפצפה? כן, זה מאוד בטיחותי. וכאן יש לי את הווינקר. וינקר שהוא אוטומטית. כרגע, כאשר אני פונה ימינה, הוא מראה ימינה, ושמאלה זה שמאלה. ובוא תספר לי בבקשה על העסק. ציון ביקורת לקוח סמוי, 10/10. בבקשה, מה השם שלך? אני בסידן דוד. מנהל את החנות כבר 30 שנה פה. אנחנו יבואנים של אופניים, משווקים לחנויות, עושים תיקונים, חשמלי, קורקינטים. מי עובד בעסק? האישה, כן, הבן, ועוד עובדים? ועובדים נוספים, ואני אישית. אני בטוח שכיף לעבוד אצלך. אתה נותן תחושה מאוד טובה. זה צריך לשאול את העובדים. כן, אני כבר שאלתי, אל תדאג. בסך הכל מתפרנסים בכבוד ועובדים קשה. יופי. האם אתה יכול רק להגיד לי בכלליות, אם עשית אי פעם מעשה טוב, אל תגיד לי מהו. מעשה טוב עשית. עושים ולא צריך להגיד שעושים. לא, לא, בסדר. לא, לא הבנת אותי. אני רק רוצה לדעת מה התחושה שלך. התחושה מצוינת ברגע שעושים מעשה טוב. בדיוק. אז בזה הרגע אני גם מפרסם את הביקורת לקוח סמוי ושלח לך קישור, וגם מכניס את הכתבה לתוך ערוץ הטלוויזיה של עמותת גיפוריו ותנועת כמוך, כי אני צריך סרטים ויראליים שמצביעים על כך שכדאי לעשות מעשים טובים, כי זה עושה טוב לנותן. נכון. ועזרת לי בזה, ואני מאוד מודה לך על כל מה שעשית לי, ושהפכת את האופניים שלי לפרארי. תודה.